איפה המרחב המוגן, גם בבית וגם בעבודה. דבר שני, להכין את הציוד. ראינו במקומות שמתחיל אירוע, כן, אנחנו רואים עכשיו על המסך אבל מטח. מים, מזון, תאורה. אנחנו רואים מטח, חלק ממנו גם באזור שלנו כאן בירושלים. ירי שמגיע בפעם השנייה ביום הזה לאזור ירושלים. בזמן הזה שהשר מיקי זוהר נכנס לאולפן שלנו, אז אנחנו רואים את המטח הזה באזור ירושלים. זה קורה בפעם השנייה במהלך היממה הזאת. חשוב להדגיש כניסה למרחבים מוגנים, אנשים שלא מכירים, ל10 דקות, להקפיד על זה. יכול להיות כאן מטח, ובנוסף לזה גם יעירות, ולכן יש רסיסים. להקפיד על 10 דקות, מי שיש לו את הממ"ד, לסגור את החלון פלדה ואת הדלת פלדה, להמתין את 10 דקות האלה. ההנחיות האלה מצילות חיים, זה מאוד משמעותי. וכמובן מידע נוסף. אזעקות בירושלים. כל התושבים באזור הזה נכנסים למרחבים מוגנים, מטחים כבדים מאוד. עוד מעט נתעדכן בתוצאות של המטחים האלה. אנחנו ממשיכים לשבת כאן באולפן הזה, ללוות אתכם מכאן, לעדכן אתכם. צריך להגיד משהו על האירוע הזה עם חיזבאללה, כי חיזבאללה אמר, זה לא אני, החדירה בערב אל-עראמשה, שזה אחד היישובים שבתוך הרשימה. מה שצה"ל אומר, זה לא מעניין אותי אם זה אתה או לא. אתה אחראי, וזה שינוי, כי עד היום הסבירו לנו בשבועות האחרונים, זה לא בדיוק חיזבאללה זה. צה"ל אומר, השטח הוא באחריות חיזבאללה. ולכן אני תוקף עמדות של חיזבאללה על הגדר, בלי לשאול אותם, זה אתם, זה לא אתם. הוא מייצר את זה שני דברים. אחד, מה שדנגוט אמר, לעוד שעה, שעתיים, 3, אם חלילה נדרדר למשהו, ושתיים, כן באמת מטרות פלסטיניות על הגדר. הפלסטינים באים בתוך מחנות הפליטים. לכן הדבר הזה מצביע על זה שצה"ל אומר כרגע מבחינתי, וזה שינוי יפה מהיממה האחרונה. מה שקורה בדרום לבנון הוא אחריות חיזבאללה. אנחנו עדיין מעדיפים להכיל אותו בתוך אירוע מתוחם, לא להידרדר לעוד אירוע. תדעו שאנחנו אבל בכוננות, אנחנו מוכנים, אנחנו גם מוכנים לקחת סיכונים. אנחנו מדברים על הצפון, שומעים את הבומים, את העדים היטב מכאן. תכף הכתבים שלנו יעדכנו אותנו בתוצאות המטחים האלה. תראו, המסך נצבע בכתום, מטחים שלא נפסקים כבר כמה דקות. אז כל מי ששומע את האזעקות צבע אדום באזור ירושלים, בבקשה להיכנס למרחבים המוגנים, לסגור את הדלת, את החלונות, להצטרף לשידור שלנו. אנחנו ממשיכים לעדכן אתכם, אם אפשר בזמן הקרוב לצייד את החדר המוגן בכל מה שצריך כדי להרגיש קצת יותר בנוח, מים, אוכל, משחקים לילדים ולנשום אוויר. מיקי זוהר, בסוף ננצח, כמו שאומרים. אין שום ברירה אחרת. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שכולנו יחד יכולים וצריכים לנצח את המלחמה הזו, ואין דרך אחרת. אחדות ישראל, בעת הזו, בלחימה כתף אל כתף, יחד, היא המשימה, ולכן אני גם פה כדי לומר את זה. אנחנו רוצים להקים ממשלת אחדות, בהקדם האפשרי, מתוך רצון שכל אזרחי ישראל יראו שכוחנו באחדותנו. כמובן, לא רק אזרחי ישראל, גם העולם כולו, שמסתכל ומתבונן כיצד אנחנו מתמודדים עם המצב, והמשימה היא עכשיו לקחת את עם ישראל משעתו הקשה ולהעביר אותו לשעתו היפה. שעה בה אנחנו מנצחים במלחמה